אם הוא תופס אותי עוד פעם, והוא ראה את התמונה שלי בטלפון אלה, והוא... עוד פעם אני מגיע לידיים שלו, זה לא נגמר בחטיפה, זה לא נגמר ברצח, זה נגמר בזה שאני תלוי באמצע עזה, ואנשים שורפים אותי וזורקים עלי אבנים. זה כל מה שעבר לי בראש, כאילו, זה הפחד היה. שלום לכולם, אתם על שעת זריחה, פודקאסט חדש של ישראל בידור, שיוקדש כולו לנובה עם סיפורים ועדויות מהשבעה באוקטובר. אני אגיד לו שריף, האורח של היום באולפן הוא נתנאל חזיזה יקר, מה קורה? הכל בסדר, מה נשמע? בסדר גמור, מאיפה באת אלינו? אני מבית חשמונאי. מבית חשמונאי? כן, כזה אזור ראשון, מודיעין. כן, סבבה. סבבה, לא, לא הרחקנו אותך יותר מדי. לא. <laughs> נתן, ספר לנו קצת על עצמך. Uh, אני בן 19, חי חיים נורמטיביים בדרך כלל לגמרי. אוהב לצאת, מסיבות, חברים, מסעדות. מסיבות זה הקטע שלך? אני אוהב מסיבות, כן. אפשר להגיד. אני שמעתי שהכנת לנובה לפחות עשרה לוקים. היה לפחות עשרה לוקים. היה תכנון מקדים קיצוני. בטירוף. קח אותי לשבע בבוקר. שבע בבוקר? שבע בבוקר אנחנו כבר ברכב, כאילו... מחפשים את האוטו אחרי בומים, מבינים שהמסיבה נגמרה, רוצים להמשיך את המסיבה אצל חברים, כאילו ישיבה באופקים. כאילו <עוד, עוד לא הבנתם באמת מה קורה? אין לנו מושג מה קורה, החברים שהיו איתי הרגיעו אותי, כי מהדרום אז הם יודעים, מכירים את הדבר הזה, אני אין לי מושג מה זה הדבר הזה, רקטות, טילים, לא מכיר את זה. טיפה נלחצתי, ואז אמרנו שפשוט נמשיך את, ה... את הישיבה כולם ל�... לבית של חברה. בשלב הזה אנחנו עוד עם טרנסים באוטו, כולם נהנים בטירוף, לא מבינים את סדר הגודל של הדבר הזה. מתחילים לנסוע לכיוון היציאה מהחניון, ואז אחד החברים מתקשר למי שהיה איתנו באוטו, ואומר כאילו, אל תיכנסו לפקק, יורים עלינו, יש כאילו מחבלים, יש חדרת מחבלים. לא מבינים מה קורה, אין לך מושג מה קורה. אתה מבין שאתה חייב להיכנס לפקק הזה בשביל איכשהו לברוח משם. במלאגן, בומים, יריות, צרחות, יוצאים ונכנסים מהאוטו כל שנייה בשביל להבין מה קורה. ובשלב מסוים אתה נכנס לאוטו, מחליט שאתה חייב לברוח, אני בא להסתכל לחברה שלי, ואז אני כאילו קולט בצד ימין של הרכב שלידי, אתה נהג מקבל כדור בראש ונופל עם הראש על ההגה. פה אני הבנתי שחייב. לברוח משם, פשוט אמרתי לה ירין תקומי חייב לטוס, השארתי את האוטו על דרייב איכשהו היה, פשוט רצנו. אתם כאילו רצים רצים ואז ä, הגע, הגיע שלב שאנחנו כזה התנתקנו אחד מהשנייה לא שמנו לב כי היסטריה מטורפת בלאגן מטורף. בשלב הזה היא בריצה של כולם הסרטון שכולם מכירים ואני כאילו בכלל מצד שמאל הרכבים. פספסתי גופה על הרצפה, כאילו נפלתי, לא הבנתי מה קורה באמת. מצליח לתפוס אותה, אנחנו רצים ביחד, עד שאנחנו מגיעים לאיזושהי קבוצה של ילדים, כאילו, שבכלל נראים כמו ילדי צופים כזה, ילדים של הטבע, לא הבנו שמהמסיבה. אומרים לנו מה, מה אנחנו עושים, כאילו, אומרים לנו בואו איתנו, רצים לבארי. כאילו, המחשבה ההגיונית זה ללכת למיגונית או לבית של מישהו, להתחבא בו. מתחילים לרוץ. תוך כדי שיחות טלפון, מנסים להבין מה קורה. מבינים שיש חדירת מחבלים, לא יודעים מה הסדר גודל, כאילו. רצים, רצים, בהתחלה אנחנו עוד מדברים בינינו, אנשים נופלים על הרצפה, מתים, שוטר מפוצץ בדם, מתחנן כאילו. קחו את האקדח שלי, תשמרו על עצמכם, תעשו משהו. אין לנו מושג מה לעשות. ממשיכים לרוץ, זה שלב שאנחנו עוד באמת יכולים לדבר בינינו, אנחנו מבינים שאנחנו רצים, ואוקיי, אבל הכל... אנחנו ביחד ואז היריות ממש מתקרבות והיריות שורקות לך באוזן. פה אתה גם מבין שאתה חייב לרוץ אבל בשקט כאילו אסור לדבר. אנחנו רצים איזה 4 קילומטר אנחנו ממש מגיעים עוד שנייה לבארי עוברים גדרות תיל עוברים כאילו הכל לרוב האנשים בכלל אין סוללה רק אני מצלם כל דבר בשביל להבין בכלל שזה קורה הכל צילמתי. יש לך תיעוד של הדבר הזה? יש לי, מה שיש לי בטלפון זה תיעוד של המחבוא, שאנחנו מתחבאים, וגם של הריצה, שאנחנו רצים, כאילו, ויש בומים ושריקות של כדורים כל הזמן, ואנחנו מגיעים כמעט לבארי, ואז עוד פעם מתקשרים אלינו, אומרים לנו, אל תיכנסו לבארי, יש בלאגן מטורף, כאילו חדירת מחבלים. באותו רגע אנחנו מבינים שאנחנו חייבים לשבת, להתחבא. מתחבאים איזה שעתיים שלוש שם באבוקדו, יריות, בומים, אתה רואה את האדמה רועדת כאילו, מנסים להתקשר למשטרה, הם לא בכלל יודעים על מה, מה קורה, מה מדובר. כאילו ברמה שאני מנסה להתקשר למשטרה להגיד להם כאילו תשמעו תביאו לנו כאילו מישהו לפה, שולחת לי מיקום לטלפון, כשנלחץ על קישור, אני אומר לה, הקישור לא עובד לי, אין לנו, קליטה הקליטה אין לנו כלום. אני לא יכולה לעשות לך איכון על הטלפון, זה רק ברמה של מוות או סכנת חיים, כאילו בכלל לא יודעים על מה מדובר. אתה חסר אונים, אנחנו ממשיכים להתחבא, אנחנו היינו משהו כמו עשרה אנשים נראה לי שם, ואחרי שיחות טלפון, אתה לא יודע מה לעשות, שומעים כאילו דיבורים. בהתחלה אנחנו שמחים, כי אתה אומר, מה זה עברית, אולי זה צה"ל, משהו, מישהו, אין לנו מושג מה זה. כי במשך כמה שעות אומרים לו, כאילו, כולם אומרים שהם בדרך. וההורים שלי שומרים שבת, אין לי עם מי לדבר, רק עם הבן זוג של אחותי, ואז עם אחיות שלי, ואז עם הבן זוג של אחותי השנייה. אתה לא באמת יודע מה קורה. רק אומרים לי, לך, תתחבא, תמצא מקום, הכל יהיה בסדר. לא יהיה בסדר, אנחנו כבר בטוחים שאנחנו בסוף, במוות. ואחרי, כאילו, שלוש שעות שאנחנו שומעים את הדיבורים, שלוש מחבלים קופצים עלינו. פה מבינים שמדובר בשלושה מחבלים, כולם מצליחים לברוח, כל אחד בורח לכיוון אחר. החברה שלי שהייתה איתי באותו עץ, היא רצה אחורה, אני לא הצלחתי בכלל לקום. כל הרגליים שלי היו רדומות, כאילו, מזה שאתה יושב מכופף במשך כמה שעות, אי אפשר לזוז. ואני יושב, שתיהם, אני לא זוכר את ה... איך הם נראים, השתיים האחרים, אני רק זוכר את צללים שלהם. אבל היה מחבל אחד שממש תפס אותי, את הטלפון שלי הוא לקח, תפס אותי מהתיק פה בכתף כאילו. הצלחתי להשתחל מהתיק, לא יודע מה קרה שם, אני רץ אחורה, אני שומע יריות, היא צועקת לי לת... נתנאל הם יורים, ואני נופל שלוש פעמים ואני בטוח שירו לי ברגל כאילו כי אני לא מצליח לקום. ואז אני קולט כאילו שהרגל שלי בכלל לא, י... לא ירו בה, כאילו זה בגלל שהיא הייתה רדומה. אני מצליח לרוץ אליה, ואז זה מסכת אימים של עוד כמה שעות, שאתה מתחבא איתה בלי טלפון, בלי כלום. מזל שהיה לי בתיק מתיינים, הבאתי לכולם להתאים את הטלפונים שלהם, שיהיה עם מי לדבר. אימא שלי התקשרה אליי בזבות 10 בצהריים, שיחת טלפון ראשונה, וכאילו, עונה לה מחבל. בעברית שבורה כזאת, כאילו, אני מחבל מעזה. הבן שלכם ברח, הוא לא יחזור, הוא יותר לא יחזור. היסטריה מטורפת, כולם מנסים להתקשר לחברה שאיתי. אני אומר לה, אל תעני להם. כאילו, יש לנו 10-20% בטלפון, אנחנו לא יודעים כמה זמן יש לנו פה, אין לנו סוללה, אין לנו מתאנים, אין לנו כלום. והיא פשוט כאילו... לא עונה להם, ובאותו רגע שהיא לא עונה להם... בצד השני חושבים שהוא בצד השני חושבים שהוא דיבר אמת, כי אני שלחתי לקבוצה של המשפחה תמונה שלי בעץ, שהיא לא נשלחה, והיא נשלחה רק אחרי שהוא דיבר איתה בטלפון. אז הם כבר מקבלים תמונה שלי, מפוחד, פחד מוות, שלא מזהים את העיניים שלי אפילו, את הפנים שלי. והם יודעים שהטלפון שלי לא אצלי, התמונה נשלחה, כאילו אין. המחשבות הכי קשות רצות בראש באותם רגעים. אנחנו מצליחים לדבר איכשהו עם אבא שלי שהוא אומר שהוא בדרך, פשוט לקח את דוד שלי איתו ונסע אליי. לא, לא הכניסו אותו יותר מדי, הוא ניסה להיכנס, הוא ראה גופות של מחבלים על הרצפה, לקח מגופה של מחבל קלאץ' פשוט, ניסה להתקדם אליי עוד קצת, עבר מחסום אחד של המשטרה, המחסום השני כבר לא הכניסו אותו, אמרו לו אתה על אזרחי וקלאץ' כאילו. אנחנו נוריד אותך בלי לשים לב אפילו. גם חסר עונים, לא יודע מה לעשות, אין לנו עם מי לדבר. אחרי איזה שעה אחד החברים שלה מצליח לקשר אלינו איזה מג"בניק שאנחנו מדברים איתו, ואז הוא אחרי מלא זמן אומר לנו כאילו אני פה במיקום. הוא לא היה במיקום, אנחנו עושים איתו שיחת פייסטיים של שנייה. הוא אומר לנו, אנחנו במטע זיתים, והטלפון שלנו נחבא, אין לנו בכלל סולל, אין לנו כלום. ואז אני פשוט אומר לה, טוב, אחותי, חייב לקום מפה. המחבלים פה, אנחנו במשך שלוש שעות, רואים אותם, אנחנו 50 מטר מהם, רואים את הצללים של הרגליים שלהם, שומעים אותם מדברים, שומעים יריות, אנחנו יודעים שהם פה. זה הודעות שאני שולח, שאם אתם לא רואים עכשיו, אנחנו מתים, כאילו. זה ההרגשה. זה גם מה שקרה, כאילו, אנחנו... שנייה לפני שעליתי את המפגש עם המחבלים, אני שולח לאחותי, הם פה, אוהב אתכם, ומאז כבר לא ראיתי אף הודעה ממנה. הצלחנו לקום, כאילו אמרתי לה, חייב לקום מפה, חייב לעוף מפה. פשוט עשינו את זה, מחזיק אותה ביד, אומר לה, או שאנחנו הולכים למצוא את התיק ולהביא מטעיה לדבר איתו, או שאנחנו מוצאים אותו, או שאנחנו, או שהם יורים, או שהם חוטפים אותנו, וכאילו באותם רגעים אנחנו פשוט קמים, יד ביד, פחד מוות, המחבלים. קרובים אלינו בטירוף, אנחנו שומעים אותם, ופתאום אני שומע צועקות מאחורה, לא מבין מה קורה, אתה רואה מישהו על מדים, עם נשק, אתה לא יודע אם זה מחבל, אם זה חייל, אם זה מג"בניק, זה שלנו, זה שלהם, אין לך מושג מה קורה. זה פעם ראשונה כאילו שקפאתי ולא באמת הצלחתי לזוז, לא הצלחתי לדבר, פעם ראשונה שהגוף שלי קפה בכל הסיטואציה הזו, ו... אז עד שהוא צעק לי כאילו אתה עם ירין, אתה עם ירין, באותו רגע שהוא צעק את השם ירין הבנתי שהוא מי שדיבר איתנו. תפסתי לו את היד, הוא היה איזה 250-300 מטר מאיתנו, מעבר לכאילו גדר טיל והר, פשוט רצים אליו, עוברים בגדר טיל, אנחנו נתקעים בגדר, כל הבגדים נקרעים, כל השיער נקרע. זה שלב מפחיד, כי אתה יודע שהמחבלים פה, הם שומעים שיש מישהו שם. וכאילו אתה תקוע בפנים, אתה לא יודע מה לעשות. אנחנו מצליחים להשתחרר מהגדר, פשוט רצים אליו ולמעלה. חיבוק ארוך וקשה כאילו של וואו, סוף סוף אנחנו בסדר. ובאותם רגעים אנחנו בטוחים שאנחנו אחרונים, בטוחים שאני והיא וכל מי שנשאר מכל הדבר הזה, אין עוד אף אחד חוץ מאיתנו כאילו. אז הבנתי שהסיפור... ברמה שהיה מסוק צבאי, בזמן שהתחבאנו לבד אני והיא, ואמרתי לה, שמעת, אולי מחפשים אותנו, כאילו, זה הרמה של הסרטים בראש, אתה מתחיל לדמיין את עצמך דברים, כאילו, <ע> אולי את זה אנחנו מגיעים אליו, הוא אומר לנו, טוב, לכו לאיפה המכולה, כאילו, רוצו למכולה. אני אומר, אתה חי בסרט, נראה לך שאני הולך, רץ את החמישים מטר האלה, כאילו, מי איפה ואז הוא מראה לי, כאילו, שיש כל עשר מטר. גם עוד אחד שמאבטח, ויש לידו עוד מג"בניק במצב שכיבה, שעושה כאילו קרב יריעות תוך כדי איפה שאנחנו התחבאנו. וואי. שזה פחד אלוהים. אנחנו מגיעים לאיפה המכולה, אתה רואה חלק מהאנשים שהתחבאו איתנו, עם כדורים ביד, ברגל, בבטן, אתה רואה עוד אנשים מדממים שם בטירוף. לא יודע מה לעשות, כאילו. אומרים לנו, אתם יודעים כאילו, להשתמש באקדח, בואו תאבטחו את המכולה גם, כאילו בואו תהיו חלק מהזה מה? מה קשור? כאילו, מה... איפה אני ולאפצח את המכולה הזאת עכשיו, מה... אין לי מושג. באותו רגע אני עדיין לא אומר לאבא שלי שהכל בסדר, אין סיכוי, אני יודע שאנחנו עוד נמצאים במצב סכנה, כאילו, עוד בדרך לשם היה איתנו מישהו שהוא אמר, יש פה רכב נטוש, בואו נבדוק אותו. השאיר אותנו כאילו עם עוד איזה חייל. הבינו שאנחנו לא יכולים להתקרב לרכב, שיכול להיות שיש בו משהו. ואתה בעצם במצב הזה סופר חסר אונים, בלי טלפון, בלי שום דבר, אתה עם ירין? אני עם ירין, בלי טלפון, בלי כלום, בלי סיגריות, במשך כאילו, ואתה, כל מה שאתה רוצה זה סיגריה להסדיר רגע את הנשימה, <laughs> אתה לא יכול כאילו... סיגריה <laughs> <ו> <laughs> להסדיר את הנשימה. <laughs> <זאת> אתה חייב <laughs> משהו כאילו שיחזיק שיח אותך שפוי. משם אנחנו הולכים למכולה, אנחנו מגיעים כאילו למחולה, מחכים איזה חצי שעה, כאילו רואים עוד פצועים איתנו, עושים ע ואז מגיעים כאילו עוד רכבים אזרחיים שביחד עם שוטרים. כאילו שוטרים שלקחו רכבים של אנשים אזרחים בשביל לבוא לחלץ אותנו לבחוץ. אתה באמת לא יודע מה קורה כאילו אנחנו נכנסים לרכב, אני אמרתי טוב אולי עכשיו אני אגיד לאבא שלי כאילו אבא הכל טוב תבוא לפה ולזה. ואז אני רואה שאנחנו מתחילים לנסוע ותוך כדי מנהלים קרב יריות מהאוטו ותוך כדי אתה רואה מטענים מתפוצצים בדרך כאילו בשטח. אז אני אומר, אין סיכוי שאני מתקשר לאבא שלי להגיד לו, אבא, אני בטוח הכל טוב, עד שכאילו... עד שזה באמת עד ודאי... עד שאני משתר. בטוח הכל טוב, כאילו, כי אני... יכול להיות שמורידים אותנו תוך כדי. לגמרי. אנחנו מגיעים לנוסעים איזה 20 דקות, מגיעים למשטרה באופקים. הדבר הראשון שאני רואה, שאני יורד מהרכב של ה... שפינו אותנו איתו, אני כבר לא רואה פצועים. לא רואה שוטרים, לא רואה כלום. אני כאילו רואה מסך שחור וחברה מהבית שהיא במג"ב בטקתי, שהיא כבר פשוט הייתה שם. כאילו אתה פתאום רואה מישהו מהבית, אתה רואה אותה, זאת מישהי שאתה סומך עליה, אתה יודע שאף אחד לא יכול עליה, כאילו... ה-safe place שלך, כאילו אתה יודע שאתה בטוח איתה. לא רואה כלום חוץ ממנה, כמו מלאך באמת. אנחנו רצים אליה, מחבקים אותה, קודם כל כול קח ממנה איזה... ארבע, חמש סיגריות מפמפם אותם בלי <laughs> סוף, כאילו חייב משהו. היא מתקשרת ישר לאבא שלי, אבא שלי הגיע תוך עשר דקות כבר. ובאותו רגע שראיתי שהתקר... את אבא שלי, אני אפילו לא הצלחתי לבכות, כי הוא לא יצא לי בכי, אני הייתי כל כך בהלם מהסיטואציה. אתה לא יודע מה קורה. אתה... תוך כדי שאתה מתחבא, אנחנו רואים סרטונים של אנשים חטופים, אתה רואה סרטונים של ה... רכבים שהם גנבו, אתה רואה הכל, אתה ראית, כאילו ראיתי בעיניים שלי מחבלים על מדים. איך זה לראות מחבל? זה לראות? פנים אל פנים. מה, מה התחושה? מה עבר לך בראש? אני לא יודע מה עבר לי בראש, אני באמת לא יודע מה עבר לי בראש. כל מה שראיתי מולי זה בן אדם כל כך מכוער, כאילו שטן, באמת שטן, עם סרט על הראש. אז זה היה מהמחבלים, היה שתי סוגי מחבלים, אחד מהנוח'בה שהם הרבה יותר רציניים, ויש את הילדים העזתים שבאו... הוא ב... היה משהו בין 30 נראה לי, 40. אז יום. מחבל, מחבל, אוקיי. Okay. כן, מחבל. כאילו, ו... אתה לא יודע מה לעשות, באמת, אתה היית חסר אונים באותם רגעים, כאילו. בדיעבד, אתה, אתה אומר, כאילו, איך יכול להיות שהוא לא חטף אותי, למה הוא לא, למה הוא לא... סיים לי את החיים? אני מנסה שלא לחשוב על זה, אבל אחרי התקרית שהייתי איתו, ואז רק אני והיינו לבד, כל מה שעבר לי בראש, זה אני מאוד מקווה שאם הם יתפסו אותי עוד פעם, הם ירצחו אותי ולא יחטפו אותי. כי בטלפון שלי, התמונת מסך שלי, זו תמונה שלי חצי ערום על הים, כאילו, אי אפשר לפספס שאני גיי, ברמה הזאת אמרתי, אם הוא תופס אותי עוד פעם, והוא ראה את התמונה שלי בטלפון אליו, והוא, עוד פעם אני מגיע לידיים שלו, זה לא נגמר בחטיפה, זה לא נגמר ברצח, זה נגמר בזה שאני תלוי באמצע עזה, <אז> ואנשים שורפים אותי וזורקים עליי אבנים. זה כל מה שעבר לי בראש, כאילו, זה הפחד היה. שאני כאילו ידעתי שאם אני נחטף, אז לא, אני לא נחטף והולך להיות במקום של חטופים. אני יודעת שאני נחטף, וכבר צריך להמציא סיפור כיסוי. כן, אני בזוגיות, עם אישה, אני כאילו ממש צריך להיכנס לארון עמוק. שזה... איזה מחשבה הזויה זאת פתאום, כאילו, ל... זה לקבל מפחיד. את זה. זה ו... מה... מפחיד. ואיך אתה היום? מעניין אותי לדעת. איך אני היום? כאילו האמת לא ש... כאילו אתה מתמודד עם הסיטואציה. היה לי חודשיים קשים מאוד, בקושי יצאתי מהבית, באמת, רק כשגררו אותי, כאילו, תודה לאל, יש לי משפחה וחברים, כאילו, מדהימים, שלא עזבו אותי לשנייה, תמיד היו שם בשבילי, אני כל הזמן מוקף באנשים, אני אף פעם לא לבד. בין אם זה לבוא ולדבר, בין אם זה הזמן, בין אם זה הכל, באמת. שהם מאוד היו שם בשבילי, תמיד. היה לי חודשיים נוראים, שאני הייתי כאילו במשך חודש שלם, הייתי ער. הייתי ער ארבעה ימים, ישן חצי שעה בצהריים שכל הבית בתזוזה. הייתי ער יומיים, ישן עוד ארבעים דקות, ער 3... שלוש... ככה זה היה כאילו. עד שאני הייתי על משהו כמו חמש כדורים בשביל כדורים פסיכיאטריים. בשביל להירגע, בשביל לישון קצת, כי כאילו כל מה שהיה לי בראש כל הזמן, זה הדבר הזה. פלשבקים שלא נגמרים, כל הזמן פלשבקים. אני הייתי רואה תמיד את המחבל מול העיניים שלי, אנשים מתים מול העיניים שלי, כמו ברווזים נופלים פשוט. אני הייתי רואה את הבן אדם ברכב לידי מקבל, זה, זה מה שהיה לי בראש כל הזמן. כאילו הייתי גם חסום רגשית, הייתי ב... בין אם זה היה להיות בלוויות וזה וזה, אפילו לא היה לי עצב בגוף. הייתי כל כך חסום שלא הרגשתי כלום, כאילו. ואני עכשיו בתקופה, האמת היא, בשבוע וחצי, שבועיים שהם יחסית בסדר. אני מצליח קצת לישון. אני טיפה יוצא מהבית, חזרתי לנהוג, כאילו. לא יכולתי לעלות על הכביש, כי אני עולה על הכביש, נכנס לפקק, התקף חרדה. פקק המוות, או רואה חייל בתחנת אוטובוס, מחבל על מדים כאילו. לגמרי, לגמרי. לפעמים מה שעוזר לזה זה טיפול, אתה, אתה מטופל איפשהו? אני מטופל, כן, בטח. אני הייתי מטופל euh, מטעם הצבא במשך חודש. מה עם הצבא באמת? אני השתחררתי מהצבא לפני שבועיים. אוקיי. אני השתחררתי מהצבא לפני. בגלל הסיטואציה, כן? בגלל הסיטואציה. Um, אני מטופל אצל פסיכולוגית פעמיים בשבוע, יש לי פסיכיאטר צמוד. וזה עוזר? זה וואו, זה מציל, כאילו, זה לא עוזר. כן, זה חשוב כל בן ש... אדם ש... שאני, שעבר את זה, אני אומר לו, לא, גם אם אתה מרגיש... זה הדבר הראשון שעשיתי, הייתי צריך שבוע להתאקלם על עצמי, שבוע אחרי הדבר ישר התחלתי את הטיפולים, התחלתי הכל, כאילו, ככה. לגמרי, זה חשוב שאנשים, מי ששומע ומאזין ו... ולא הלך. וחושב שזה לא יעזור לו, יכול להיות שזה יפתח לו איזה משהו במיינסטר. חייב, הוא חייב, כולם חייבים טיפול, אין דבר כזה, כאילו זה לא... אנשים אומרים לי, וואו, מה, אתה בן 19? זה לא משהו שילד בן 19 אמור לעבור. ואני אומר להם, כאילו... קודם כל, כל אף אחד. זה לא קשור לבן 19, גם גבר ו... בן 40 לא יכול לעבור דבר חד כזה. חד משמעית. זה לא על זה. חד משמעית. תראה, נתנאל, אני קודם רוצה להגיד לך שאתה... קודם כל אני רוצה לאחל לך חיים מאושרים ובטוחים. תודה וש... רבה. ושתחזור לחייך ולר אתה תחזור לרקוד נכון? זה נראה לי המיינדסט שלך. אני חייב. אנחנו לקראת סיום ויש לנו חמש שאלות ככה שאנחנו <laughs> שואלים כל, כל... <laughs> ורויה בסוף הפודקאסט. <laughs> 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 שאלות קלילות סופר קלילות שאלות סבבה כאלה. איזה שיר מלווה אותך בתקופה האחרונה? אין לי שיר ספציפי שמלווה אותי בתקופה האחרונה. אתה נראה לי בחור של טרקים. <laughs> לפי הצילצול שלך את <laughs> כן, זה האמת הרבה טרקים, הרבה דארקים, אבל כאילו זה, אני מאוד ורסטילי בעניין הזה, אני כאילו, פותח את הבוקר עם טרקים, יכול להיות לי בוקר אחד שאני פותח את זה עם אנדריאו בוצ'לי, מוזיקה של איטליה ישנה כאילו, ויכול להיות לי בוקר שאני פותח עם ביונסה, כאילו מנסה להיזכר בהופעה, והיה לי פאן, וזה דברים שעושים אותי שמח, <laughs> דברים השכלה. שמחים אותי כאילו. אגב, זה גם תשובה. מה הסרט או הסדרה? שראית אחר פעמים בחיים. קרדשיאנס, ראיתי כל עונה איזה 17 פעם בערך, אני כאילו, זה, כן. מה אתה רוצה לראות שתהיה גדול? קודם כל אני רוצה להיות שאני גדול, מאושר. דבר ראשון, כאילו הבנתי שזה הדבר הכי חשוב, אבל אם אנחנו מדברים על מקצוע או משהו... אני חושב אולי לפתח את עצמי בכיוון הנדלן, בתים, כאילו זה משהו כאילו. Oh. כן. סבבה, כן. פגע, נשמע טוב. <laughs> יש מישהו או מישהי שאתה רוצה להגיד לו תודה? כן, בטח. למי? אני רוצה להגיד קודם כל, נראה לי דבר ראשון, תודה לבן דוד שלי הראל, כאילו הוא הבן אדם הראשון שהוציא אותי מהבית, לא שחרר ממני, כל הזמן היה עליי. כאילו היה אומר לי בוא נעשה סיבוב בחוץ מחוץ לשער של הבית בוא נעשה סיבוב כאילו נטייל בוא הוא אמר לי בוא נלך לדודה שלי והוא לקח אותי כאילו ל, לח, לחוות רונית mm, בלי בלי לתת לי אופציות בלי כלום. ולהורים שלי למשפחה שלי לחברים שלי באמת כאילו לא עזבו אותי לשנייה כולם היו שם בשבילי כל הזמן איזה זה... כיף ו... לדעת שאתה באמת מוקף בסיבה הזאת כן. תומכת ואוהבת שגם בסיטואציה כל כך מורכבת הם תמיד יהיו שם בשבילך. מה התובנה הכי משמעותית שלקחת על עצמך בעקבות המאורעות? התובנה הכי משמעותית זה ששום דבר לא שווה כמו החיים. זה נשמע הכי קלישאתי שיש, אבל, נכון. אבל כאילו פתאום אתה מבין שדברים שהיית מתעצבן עליהם לפני, דברים שהיית רב איתם לפני, ריב עם אחים שלך, ריב... שום דבר לא שווה את זה, כאילו החיים יכולים להיגמר בשנייה אחת, <אח> באמת. זה כל כך לא צפוי, שום דבר לא שווה כמו החיים, אין סיבה להיות ב... ברע עם אף אחד, אין סיבה לריב עם אנשים. זה נראה לי הדבר שהכי הכי משמעותי, שהכל מתגמד, כאילו, שום דבר לא שווה. אם זה חומר, הכל, כלום. לגמרי, אני מסכים איתך. נתניה, אני רוצה להגיד לך תודה רבה, תודה שבאת לך. לכאן, ושאיתת הסיפור המדהים שלך. תודה רבה לאורחי הפודקאסט, אלה בן ארי ואורי בן יוסף. תודה רבה לצוות הצילום, אור גצו עם מתן שפירא. תודה רבה לכם שהאזנתם. אני הייתי הגל אושר, נשתמע בפרק הבא של שעת זריחה.